בעצם אנחנו חיים בדיסוננס נצחי. מצד אחד אנחנו אומרים, יש פה בית. את מגיעה הביתה, הגעת הביתה לאיקאה. את יודעת איך יראו המדרגות, את יודעת איך יראו חמישה חדרים, את יודעת איפה תהיה המסעדה ואיפה הכלי בית, ואיפה נמצאת ממלכת הילדים. את אפילו מכירה את חלק מהרהיטים, כי את אוהבת אותם, מכירה את שורה לך, וכנראה גם אצלך בבית כבר לא מעט שנים. אבל מצד שני, כמו כל מפגש משפחתי, נורא בא לך שיחדשו לך. ‫לא בא לך לאכול בדיוק אותה צלחת מר"ג, ‫ולא בא לך שהקינוח יהיה אותו דבר, ‫בא לך שנגוון. ‫ואנחנו כשיווק באים לגוון לך. ‫באים להגיד לך, תראי, ‫יש את הבסיס הזה שאת אוהבת, ‫אבל תראי, יש גם סט כוסות חדשות. ‫ויש פה איזה ספה שהגיעה רק עכשיו, ‫יש פה איזה אתפס ממש ממש ייחודי ‫בקולקציה הזאתי, שמעצבת בריטית ויצרה רק מתי מעט בעולם, ‫ואנחנו בישראל גם קיבלנו כמה פיסים ממנה. ‫אז כדאי עכשיו לבוא ולראות אותה. וזה התפקיד שלנו, לא לעייף אותך מהמותג. Mm. והכי חשוב לי, שברגע שאומרים איקאה, יש חיוך. <laughs> <laughs> בהרכבה <laughs> עצמית, הסודות של איקאה <laughs> בהנחיית ענבל <אימבל> גזית. <laughs> למה בעצם מותג שם דבר כמו איקאה צריך להשקיע בשיווק, בפרסום? שאלה מעניינת, הרי כולנו בסוף מכירים ומכירות את המותג הזה, ובכל זאת, יש פה עבודה. על כל זאת ועוד, אפרת צור, סמנכ"לית השיווק והאסטרטגיה של איקאה ישראל, שלום. אהלן אהלן. אני התחלתי עם דבר קצת גדול, אבל בואי רגע נרד, נרד קטן. נתחיל, כמו שאני אוהבת להתחיל בפרקים הללו, איך בכלל הגעת לאיקאה? איך הגעתי לאיקאה? הגעתי כן. בהד אנטרית, שהצעדה אותי ואמרה שצריכה עם סמנכ"ל שיווק, סמנכ"ל שיווק באיקאה, ו... הציע לי את המשרה, וכמובן שזה dream job, ושמחתי מאוד. ואני שמונה שנים בתפקיד, זה במושגי איקאה, בייבי איקאה, אני בייבי <laughs> קטן. כל שאר הקולגות שלי, הם... אנחנו חוגגים 20 שנה, אז הם 20 שנה הם מהקמה. אז יש לי עוד הרבה דרך, אבל זו דרך מדהימה. לא סתם שאלתי, כי אני יודעת שיש כאלה שכבר 20 שנה, ונדמה לי שאת מבינה אותם. אני מבינה אותם, אני מבינה את ההתאהבות, אני מבינה את הניצוצות בעיניים שמדברים, שאומרים איקאה. יש לפעמים הרגשה שאנחנו כת סודית, כי אנחנו גם ממש מעט אנשים שבעצם מנהלים את איקאה בישראל. אבל זה מין אחוות לוחמים כזאת, שאנחנו יודעים בדיוק בחצי מעמד מה חושבים, לפעמים אנחנו משלימים את המשפטים אחד של השני, ו... זה נשמע ונראה לפעמים כמו שצברו אותנו בכחול צהוב, אבל זה גם כנראה אמת. אז נחזור לשאלה המקורית שלי. אני חושבת על עצמי, על המשפחה שלי, על חברים וחברות, אפילו על אנשים שעובדים איתי, כל פעם שיש שינוי בחיים שדורש התאמה בבית, השם הראשון שנזרק הוא איקאה. מה כבר צריך לשווק פה אז? קודם כל אני שמחה, זה אומר שעשינו עבודה טובה. אני שמחה מאוד. בשפה שלנו קוראים לזה סיטואציות חיים, זה בעצם כל פעם שמשתנה ההרכב בבית, המצב בבית, את בעצם צריכה לשנות שינויים. וכשאנחנו מדברים על top of mind, מה הדבר הראשון שעולה לך בראש, זה לשמחתנו איקאה. כל פעם שרוצים לעצב את הבית, לשנות את הבית, זה אנחנו. והתפקיד שלנו לתת מענה, מענה טוב, אמין, לאורך זמן, אבל חדשני. אבל זה בחנות. העבודה שלך, אני אומרת, היא אולי מיותרת, אם אני כבר חושבת על איקאה. מה כבר צריך לשווק? אני מכירה, אני יודעת, אני מכירה כבר את כל הצורות שאפשר להרכיב חדר אפילו. אני מקבלת את הקטלוג עד הבית. מה? כבר לא. אה, זה כבר לא. נפלה עטרת ראשי. כן, כן. אנחנו, יש לנו תפקיד, ובעצם לגרום לך לרצות לבקר בחנות. Mm. זה התפקיד של השיווק. אם בעצם לוקחים את ההצלחה או אי-הצלחה של צוות השיווק, הוא אומר, האם הצלחתם להביא טראפיק? במקרה שלנו, זה כמעט מעל שמונה מיליון אנשים בשנה. אני מזכירה שישראל היא 9.2. זה אומר... שהילדים פחות כן. ש... <אח> או יותר לא באים, כן. שאו ילדים או מי שממש היה לו לא קשה להגיע, אה, לא הגיע. זה אומר שרוב מדינת ישראל עוברת בסך הכל בשבע חנויות. זה חמש חנויות ענק ועוד שתי חנויות מטבחים, שעליהם גם אין, נזכיר איזה משהו. רוב מדינת ישראל עוברת אצלנו בין פעמיים לשלוש בשנה לאורך שנים. התפיסה שאת שואלת מה, מה בעצם השיווק, מה תפקידו בעצם, זה חוץ מאשר להביא אותך לחנות, זה לחדש לך. כי בעצם אנחנו חיים בדיסוננס נצחי. מצד אחד אנחנו אומרים, יש פה בית, את מגיעה הביתה, הגעת הביתה לאיקאה. את יודעת איך יראו המדרגות, את יודעת איך יראו חמישה חדרים, את יודעת איפה תהיה המסעדה, איפה הכלי בית, ואיפה נמצאת ממלכת הילדים. את אפילו מכירה את חלק מהרהיטים, כי את אוהבת אותם, וזו הקורסה האהובה, וכנראה כן. גם אצלך בבית כבר לא מעט שנים. Mm -hmm. אבל, מצד שני, כמו כל מפגש משפחתי, נורא בא לך שיחדשו לך. לא בא לך לאכול בדיוק אותה צלחת מר"ג, ולא בא לך שהכינוך יהיה אותו דבר, בא לך שנגוון. ואנחנו כשיווק באים לגוון לך, באים להגיד לך תראי, יש את הבסיס הזה שאת אוהבת, אבל תראי, יש גם סט כוסות חדשות. ויש פה איזה ספה שהגיעה רק עכשיו, ויש פה איזה התפס ממש ממש ייחודי בקולקציה הזאתי, שמעצבת בריטית שייצרה רק מתי מעט בעולם, ואנחנו בישראל גם קיבלנו כמה פיסים ממנה. אז כדאי עכשיו לבוא ולראות אותה. וזה התפקיד שלנו, לא לעייף אותך מהמותג. מה mm. והכי חשוב לי, שברגע שאומרים איקאה, יש חיוך. <laughs> אוהבים. יש חיוך גדול. ברגע שאנחנו אומרים, אנחנו מאיקאה, מסתכלים עלינו ויש איזה ניצוצות בעיניים וחיוך מאוזן לאוזן. וזה הרגע הנחת הכי גדול שיש. אני מנחשת שבחוויה שלך, כמי שלפעמים מגיעה למפגשים כאלה ואחרים עם אנשים, כשאת אומרת, אני מאיקאה, כן. מתחיל עם הסיפורים. לשנייה יש הס בחדר, <laughs> יש כזה הסתכלות שאומרת, מה, באמת, יש שם אנשים, זה אמיתי, ואז מתחיל הסיפור... מתחילים הסיפורים, המורקים, לכל אחד יש איזו חוויה, וכל אחד עבר משהו. כמעט ברוב המוחלט, אני חייבת להגיד, חוויות חיוביות ששזורות בחוויות אישיות, תמיד זה מאוד מאוד אמוציונלי, זה אף פעם לא השולחן, אלא זה השולחן שקניתי לבת שלי שבדיוק סיימה כיתה ג', והיה לה נורא חשוב לעשות איזה משהו אחר, והבן שהלך לצבא, והעבודה החדשה והפינת עבודה החדשה שעשיתי לי בבית, בייחוד בקורונה, וכמה זה שימח אותי. זה חוויות מאוד מאוד רגשיות. המותג הזה הוא רגשי, הוא כאילו פונקציונלי, בגלל שהם רהיטים, אבל בפועל אנשים אוהבים ומחבקים אותו, וחשוב להם, חשוב להם להיות חלק ממנו. אז את מבינה מה החברים והחברות רוצים ורוצות ממך? זאת אומרת, מה הם מספרים? למה... הם רוצים בעיקר הקשבה, כמו שכל בני אדם כן. רוצים. הם רוצים שישמעו אותם ויראו אותם, ויחוו איתם ביחד החוויה שלהם. אוקיי, mm, okay. מעניין. שזה אולי משהו שאיקאה, כמו שאמרת, מייצרת אה, בחנות את הבית הזה שאני חוזרת אליו, את החוויה... את הבית שתמיד שהיא, רצית. שהיא, שהיא שלי, הוא מסודר, הוא נקי, הטמפרטורה נכונה, המוזיקה בווליום הנכון. Okay, אל תעשי לי עכשיו רגשי, אני אעבור לגור אצלכם, חבל, כי הדירה אצלי פחות פחות. יש לנו מקרים של אנשים שנרדמו במיטות, <laughs> אה, יש לנו, לא, זה הרבה, אני סליחה על הקלישאות, אבל כשמגיעים גבר ואישה, גבר בדרך כלל נכנע ראשון לסיבוב. הסיבוב, אגב, הוא 140 דקות. בממוצע. אם עושים אותו, את כולו כמו שצריך. הגבר הוא הפורש הראשון בדרך כלל, ואז יש מין תנועה איטית כזאת, שיושבים על קצה המיטה, ולאט לאט נוטים הצידה, עד שזה נהיה מין סוג של שכיבה. והקב"תים המאוד מאוד נחמדים שלנו, בעדינות מרובה, באים ומדי פעם מהירים. <laughs> יש לנו גם מקרה של בחורה שהגיעה, קצת מבוסמת לחנות נכנסה למיטה, התגזתה, באה אליה הקב"ת, אמרת שני, שאנחנו נסגור את החנות, נעיר אותך. אנחנו לא ידענו מהמקרה אגב, זה עלה באיזה אתר באינטרנט שצולם, ורק אז אנחנו ידענו שזה קרה, ובאמת הגיע סוף הערב, בתשע בערב, והוא בא והעיר אותה מאוד בעדינות, והיא הלכה. זה מטורף כל הדבר הזה, זה נשמע כאילו התוכנית הכי טובה בטלוויזיה זה לראות את המצלמות במעגל סגור שלכם. זה נכון, זה ממכר, אגב. קודם כל, מעניין אם דברים כאלה קורים גם בעולם, אבל אני שואלת את זה כי בסדר, אז אנחנו בבית, ואנחנו חולקים וחולקות יחד את החוויה. אבל איקאה בסוף זה מותג בינלאומי שיש לו חוקים די ברורים לכולם. אין הבדל נורא נורא דרמטי בין איקאה בישראל לאיקאה בכל מקום אחר בעולם, או לא אמור להיות. אז מה בכל זאת מבדל אותנו? כי את צריכה לדבר כדי שאני אקנה, ולא ג'ולי מארצות הברית או ג'ולי מלונדון, הייתי, נשארתי באנגלית. טוב, אז יש את המשפט שמלווה כל מותג בינלאומי, שזה think global act local, ואנחנו, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו חושבים גלובלי, אבל פועלים מקומי. אבל גם המקומי שלנו הוא באופן מאוד מאוד מוגבל, כי בסופו של דבר, כשאת נכנסת לחנות, את לא רוצה להרגיש בישראל, זה הדבר האחרון שאת רוצה להרגיש. את רוצה להרגיש בסווידן, רוצה שהטמפרטורה תהיה קצת קרירה, רוצה שהכול יהיה מבהיק ונקי, ועדיף שגם יפנו אלייך באנגלית. <laughs> אבל בינתיים את מתפשרת על העברית, אבל התחושה היא לגמרי של חו"ל. אנחנו, מבחינת רצפת החנות, וזה תמצאו בכל מקום בעולם, כל חנויות איקאה, הם כמעט העתק מוחלט אחת של השנייה. אתם תיכנסו, יש כזה דבר שנקרא Entres podium, יש שם איזו תצוגה של מה שכרגע חשוב בחנות, יש איזה statement wall, אחרי זה עולים במדרגות, אתם תחוו אותה חוויה. מה ששונה זה מה שהמעטפת מבחוץ. איך היא בעצם קוראת לך לבוא, ובזה איקאה עולמית, להבדיל ממותגים בינלאומיים אחרים, שאני מכירה היטב מהעבודה שלי, נותנת חופש מוחלט. כל מה שאתם רואים בישראל כשיווק נעשה בישראל. אין שום דבר מחו"ל, זה לא קצרים. זאת כצרים. אומרת, שנייה רגע, בעוד אה, ברור מה תהיה הקולקציה, ומוכתבים אה, הרבה פעמים הפריטים שצריך לקדם וכולי וכולי, זה קורה בכל העולם, נכון. איך למכור אותם? זה... איך אני לקרוא לך לחנות. אוקיי. איך לקרוא לך לחנות? הוא מקומי לחלוטין בכל העולם. להבדיל, נגיד פרסומת לי פסמים, שאתם uh, בטח מכירים, שהם נראות זהות בכל עולם, uh, באיקאה, כל דבר שנעשה, כל דבר שתראו בטלוויזיה, ברשתות, באינטרנט, הוא מקומי לחלוטין, צולם בישראל, הרוב מצולם באולפן בחולון. <laughs> קצת נראה חול, אבל זה <laughs> לגמרי טוב, פה. טוב, חולון, חול, <laughs> זה אותו דבר, לא? אותו דבר. Uh, מעניין מה שאת אומרת, כן, אתה, במקום להוציא כסף, uh, כמה מיליוני דולרים על איזה קריס המסוורט שהשפריץ על עצמו, uh, אני לא יודעת מה הוא מפרסם עכשיו, זה פאקו רבן, אני לא יודעת מה. Uh, ההפקה היא מקומית, מה שאומר שאת יכולה לבחור אולי בצורה מדויקת יותר את המסר, את השפה. נכון, נכון. החופש לבחור את המסר הוא מוחלט, אבל... מה שמעל הכל זה הערכים של המותג, הערכים של שקיפות, של הגינות. אנחנו לעולם לא נפרסם מה שאין, אנחנו לעולם לא ניתן הבטחה פרסומית שלא קיימת במציאות. כלומר, ההלימה הזאת שבין שתבואי לחנות ומה שתראי שם לבין מה שתראי בפרסומת, היא הלימה של 100%. את מבינה שיש פה איזו תקלה בעיניי, כי נגיד פרסמנו, ואיקאה סייל זה כבר מונח שכולם יודעים ומכירים, כן. בסדר, בשבוע הראשון צבעו על הפתחים מלא אנשים, נכון. נגמר, נגמרו המוצרים. ואז מה? קודם כל אנחנו לאורך האיקאה סל משנים את המוצרים, ויש מודעות עוקבות או ברשתות, וכל פעם תמיל המוצרים שיפורסם שם, הוא נכון למה שיש כרגע בחנות. אנחנו לא נפרסם משהו שאין לו מלאי. זה <אח> לעולם לא יקרה. מעניין. נכון. זאת אומרת, אני יכולה להיות בטוחה שאם ראיתי פרסומת עכשיו, את תפגשי את ארצת... זה בחנות. אוקיי, okay. דיברת על ערכי המותג, ולאורך הפרקים כאן דיברנו עליהם לא מעט. לפעמים יש תחושה, אני בכוונה, זו שאלה קצת מתסיסה, אל תכעסי עליי, אבל שערכים ופרסום זה לא יכול לבוא ביחד. פרסום צריך לעשות את הכל נוצץ יותר, ויפה יותר, ואידילי יותר מהמציאות, ווואלה, המציאות זה לא תמיד אותו המציאות דבר. המציאות היא החיים עצמם. <laughs> <laughs> אם את אומרת. אז... אז איך זה מסתדר ביחד? זאת אומרת שמצד אחד צריך להדליק אותי ולמכור לי, או באמת להביא אותי לחנות, ומצד שני, לשמור על הפשטות, על ההגינות, על השקיפות שדיברנו עליה כל כך הרבה. קודם כול, אין לך ברירה. את חייבת, את מחויבת, כשיווק של איקאה, לתת בדיוק את מה שיש. כלומר, זה לא אופציה לבוא ולעשות איזה אובר פרומסינג. אז בואו נתחיל מזה, אלה הן העובדות. באיקאה מאמינים שאם בהתחלה איננו מצליחים, עלינו לנסות שוב ושוב עד שנשיג את המטרה שהצבנו לעצמנו. לעולם אל תאמרו לעולם לא, הוא המוטו שלנו. בשמאלנד קוראים לזה בלייב. המילה מתארת את המותג המיוחד שלנו, עקשנות חיובית, התמדה והחלטיות. איקאה העולמית מאשרת לך את התוכן במובן הזה? לפני איקאה עולמית יש את איקאה ישראל, ואיקאה ישראל מחויבת לזה, וזו החברה. ונכון שזה המתודה שמשרים לנו מאיקאה סווידן, אבל אנחנו כאיקאה ישראל, יש לנו ערכים מקומיים שלנו, שהם כמובן כמו הערכים העולמיים, של הגינות ושקיפות, שהם לעולם יהיו, זה בסיס החברה, זה לא יכול להשתנות. ולכן זה מה שתראי בפרסומת. עכשיו בוודאי, כשאנחנו לוקחים דוגמאות שלקחנו את uh, מי ששיחק את הדבר בניומן, ויינייט, והוא מפרסם את הפרסומת לקטלוג. אגב, זה היה אחד הדברים היותר קיצוניים שראיתי בחיי, שמגיע שחקן הוליוודי ברמה כזאתי. סיינפלד, <laughs> לבני ה-30 ומטה פחות מדבר, אבל לנו קצת, ה-40, זה היה חתיכת קאט. הוא עוד יעשה קאמבק, ואני מבינה גם שמדובר בשחקן ווי נייט לא עשה פרסומות, בטח לא מחוץ לארצות הברית כל כך הרבה. אנחנו היחידים שצריכנו איכשהו לשכנע אותו, והוא בקצלנסון, בגבעתיים. באמצע אוגוסט, מושך חגלת דבר, הלוך ושוב, במעלה הרחוב, מזיע את נשמתו. בכלל, כל הצילומים, סיוט אחד גדול, אחרי זה אנחנו מצלמים את הצילום עצמו בדירה של הסבתא של המפיק של הפרסומת, <laughs> דירת שיכון רגילה בגבעתיים. <laughs> רצינו, הוליווד habiti. קיבלנו ישראל. שום דבר מהגלם, שאתם חושבים, שום דבר לא קיים, ככה זה נראה. ואותו כוכב הוליוודי עושה את העבודה בדיוק כמו ששנה אחרי זה, אבשלום קור עשה את העבודה. שצילמנו אותו במשך כל הלילה באיקאה, הוא עבד פשוט מ-10 בלילה עד 6 בבוקר, כי אנחנו לא מצלמים שאנשים בתוך החנות. אי אפשר, חייבים לסגור את החנות ורק אז לצלם, גם אבשלום הוא, מדובר באטרקציה. באטרקציה, <laughs> והוא עשה את המפרטון, בעצם לקחנו את כל הקטלוג של איקאה ושמנו אותו במושגים ישראליים, ואת לוקחת את הגלובל הזה שהוא הדבר מסיינפלד, ומצד שני את אבשלום קור, שהוא מדבר עכשיו בעברית התקנית ביותר, ואת מבינה שזה בעצם איקאה. זה מצד אחד לתת את הגלובל, ומצד שני לתת פה את הלוקל הזה עם אבשלום. אחרי זה עשינו סדרה של אה, פרסומות שקוראים להם מאמי, כי זה רוב, איך שפונים, כן. השם הגנרי. מאמי. של... מאמי חסר, מאמי צריך, וכל אה, בעל, אני לא פעם מצטערת על הקלשאות, אבל כל פעם מכיר את הבהייה הזאת של האישה בקיר שהוא יודע שמשהו הולך להגיע, הוא יודע, <laughs> הוא יודע שהשיפוץ בדרך, <laughs> יש איזה מבט מאוד מרוכז כזה בקיר הריק שממול. וכך אנחנו חיים. עכשיו, הבשורה הפחות משמחת, ואני יודעת שהיא לא משמחת, ישראלים, שכולם קונים אותו דבר. כולם, את מתכוונת בכל העולם, לא רק בישראל. בכל העולם. איקאה היא את היום... את רומזת בלמה... שהטעם שלי הוא לא כל כך מיוחד וחד פעמי? אני מצטערת. <laughs> <laughs> זה משבר שאני עוברת אותו בכל שיחה על איקאה. כן. איקאה מוכרת למעלה מחמישים מדינות, יותר מחמש מאות חנויות. איקאה, סינגפור, הודו, צרפת, נתניה, כולם קונים את אותם, ה-20 מוצרים הנמכרים ביותר, הם זהים בכל העולם. לא משנה איפה החנות תהיה. גם בטוקיו, גם בבייג'יה. זה מטורף. נכון, אני מצטערת. יש שם נרות, ויש שם קולבים, ויש שם את המסיר שיער הזה. של הסערות מהבגדים, כן. לצד כיסא תינוק, שמכירים מהרבה מאוד מסעדות גם ומהבתים, והכוורת שכולם מכירים, אותם מוצרים בדיוק נמכרים, והבסיס הזה של איקאה, All People have the same needs, מתורגם הלכה למעשה. אז אם אני חוזרת רגע באמת לניומן ולאבשלום, מה הם אומרים שאולי פרסומת בינלאומית לא תגיד אם אנחנו בסוף קונים וקונות אותו דבר? זאת אומרת, למה אני צריכה אותם שידברו ספציפית אליי? תראי, בסופו של דבר, את רוצה להיות כל הזמן בבחירה הראשונה בכל קטגוריה באיקאה. וכדי לייצר את הבחירה הראשונה הזאת, כדי לשמור אותך כל הזמן בפוקוס עלינו, שזה תפקידי, את עושה את זה בשלל דרכים. עכשיו, לפעמים את לוקחת בן אדם כמו אבשלום קור, שבעצם הוא סמן העברית התקנית בישראל, ושמו אותו על המושגים השוודים שלנו, שבאמת אף בן אנוש שהוא לא שוודי לא יכול להגות את המדינים האלה. לא, זה כבר האלה. בדיחה הרי. <laughs> זה כל כך ברור שזה לא בעברית, <laughs> שאין זה... מנוס. <מה> <laughs> זה כל כך קיצוני שככה אתה מחבר את זה, והחיבור הזה בין אבשלום לבין איקאה יצר ניצוצות מאוד מאוד גדולים. ומצד שני, אתה לוקח את, ה, את הבינלאומיות ואומר, זה מותג בינלאומי. <laughs> אמרת שהשיווק באמת הוא פרטני לכל מדינה, כל מדינה מחליטה מה מתאים לה, בסוף יש, ואני לא יודעת מה, בסוף השנה איזה כינוס שבו חוגגים את הקמפיין המוצלח ביותר, לוקחים מאיתנו רעיונות, אני אומרת מאיתנו, כאילו אמרתי, עשיתי משהו בנושא, מכם רעיונות לשאר העולם, זה, זה עובד ככה. זה הופך כן, וכמו שאנחנו מככבים כסטארט-אפ ניישן, גם בשיווק צריך לעשות כמה מהלכים שמעתיקים אותנו בעולם. יש לנו מהלך שהוא משלב שיווק ורצפת חנות נקרא לזה, שנקרא איקאה קיצ'נס, ובעצם חלצנו את המטבחים מהחנויות הגדולות ושמו אותם בחנויות ייעודיות למטבחים. עשינו איזה קמפיין עם כל השפים בארץ, וזה היה מהלך מאוד מאוד גדול, שבהרבה קייסים בחו"ל מציגים אותו, כאיך לעשות סאבה ברנד. יש לנו מהלך נוסף שהוא תרומה לחברה שקוראים לו דיסייבלס. שבעצם לקחנו אה, מוצרי איקאה ויצרו להם תוספים שעוזרים לאנשים בעלי מוגבלויות להשתמש במוצרים האלה. נגיד, אם יש לך וילון אמבטיה, יש לו איזה ידית שנדבקת אליו ואז קל לפתוח אותו. אה, לקום ממיטה, להאחז בספה, כל מיני דברים כאלו. הגדולה של הדבר הזה, שניתן היה להדפיס את זה במדפסות תלת מימד, בקבצים שהורדו בחינם בכל העולם. Eh, למעלה מ-40 מדינות השתמשו בקבצים האלה, ואפילו קיבלנו מקום של כבוד במוזיאון איקאה, בהלמוט בשוודיה, שרק מעטים מקבלים את זה עם ה-disables, ישראל שם נמצאת בגאווה. זה, זה די מדהים. זאת אומרת, מעטים נמצאים שם כי באמת יש המון איקאה ברחבי העולם, בכל... Uh, כמה מדינות? אנחנו יודעים כמה יש היום? חמישים ואחת. <ש> זה מטורף. לא כולם מגיעים למוזיאון. וואו. נכון. וואו, זאת אומרת שאני רוצה להגיד שזה החוצפה, אבל במקרה הזה זה, זה, זה כישרון ההמצאה הישראלי זה מצליח לעבוד. זה הכל ביחד. זה גם כישרון ההמצאה הישראלי, זה גם הרצון לעשות את הדברים אחרת, זה גם עצם העובדה שבאמת אני צריכה להתמודד עם קהל שלא משתנה. להבדיל מהמקבילות אליי או המקבילים אליי באירופה, בארצות הברית, במזרח הרחוק, יש להם המון תנועה. בישראל אין תנועה. זה הקהל, הוא לא יוצא ולא בא. <laughs> מזלנו הגדול שהקהל בישראל מאוד אוהב להתחדש, ויש עוד אה, אלמנט מאוד מאוד שמייחד אותו, זה מספר הילדים במשפחה. אם אנחנו מדברים על 2.7 בערך של ילדים במשפחה בישראל, מול 0.6 באירופה, זה אומר שטווח living with children, שזה מושג איקאי, uh, living with children, כי הבית שלך שונה לחלוטין, שאתה חי עם ילדים, מאשר שאתה חי בלי ילדים. כן. <laughs> <laughs> הטווח הזה של ה-Leiving with Children נמשך בישראל 15 שנה. זה נשמע לכם אולי מעט, <laughs> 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 כי <laughs> אתם חווים את זה בפועל הרבה יותר. כן. <laughs> אבל במדינות מגבילות, הטווח הזה הוא מאוד קצר ולפעמים גם לא קיים בכלל. אצלנו בעצם הוא לכאורה נחתך כשילדים הולכים לצבא. <laughs> אבל הוא לא, הוא ממשיך. אבל לאורך הזמן הזה שזה 15 שנה של פיק, שהילדים צעירים, ואז הסלון הוא גם מגרש המשחקים, והמטבח צריך להיות עם אמצעי זהירות, והמיטות צריכות להיות עם מגנים, ואת כל הזמן צריכה לאכלס כמויות של משחקים מאוד מאוד גדולות. וככה הבית כל הזמן נע על איזשהו ציר של פתרונות אחסון באותו רגע, ולנות לצרכים של מידות שמשתנות, כי הילד גדל, צריך מיטה בהתחלה קטנה, אחרי זה היא מתארכת, אחרי זה בפינת האוכל, צריך יותר מקום. יש פה הרבה מאוד שנים. דבר אחד נוסף, וזו מחמאה גדולה לנו, מדינת ישראל נפגשת פעם בשבוע, יום שישי בערב, כמעט כל המדינה, לפעמים יש שבת צהריים, יש כאלה שוברי מסורת, <laughs> שבת בצהריים, כל המדינה בתנועה, אחד לשני, בדרך כלל זה להורים, ומתקבצים בין עשרה לשלושה עשר אנשים בארוחה. ההתקבצות הזאת הופכת אותנו למארחים. כשאנחנו לא מארחים גם בשישי בערב, אנחנו מארחים כל הזמן, אנחנו אוהבים מאוד לארח. כן, אנחנו ישראלים. נכון, לאכול ולדבר. ול, נכון, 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 נכון. לאכול ולפגוש אנשים, מפה יגידו לך פסיכולוגים שהחוסן הנפשי שלנו מגיע מהמקום הזה, אבל מה זה מצריך בסופו של דבר פינת אוכל נפתחת. <laughs> זה נכון. החיים שלנו באיקאה. בשוודיה אין פינות אוכל נפתחות. אין שם מספר ילדים כל כך גבוה, והם בטח לא נפגשים פעם בשבוע. הם נפגשים, כמו שאירופאים נפגשים, וכמו שאמריקאים נפגשים, בטנס קי ובין אינדפנדס דיי ועוד כמה מומוריולטים. פעמיים ו... בשנה זה המון. כן, כן. זה נגיד שלוש-ארבע <laughs> נפרגן להם, זה בטח לא על בסיס שבועי, ואז אם מגיעים חגי תשרי, בכלל, אנחנו באיזושהי אינטנסיביות שמסתכלים על המצב, לפעמים אנחנו עובדים עם אנשים מחו"ל, אומרים לי, מה קורה אצלכם, הם לא... אנחנו לא צריכים להכיל. אני להם, אנחנו... זה החודש שלנו. <laughs> טוב, אפשר להשאיר את השולחן פתוח ו... נכון, אז צריכים פה 14 מקומות סביב השולחן, בעוד שבשולחן אוכל רגיל לא נפתח, יש רק שש מקומות. זה אתגר לחברה בינלאומית. זה לא מספיק, אבל הנה מצאנו פתרון. נכון, מצאנו, קוראים לזה extension, יש שם הערכה, ואז תוכל להכיל את כל האנשים בבית. העיקר שיהיה טעים, אבל זה כבר לא בצד שלי, כי זה לא באחריות שלך. יש לנו גם אוכל, והוא מאוד מאוד טעים. כן, אבל לא לחגים. ולחגים אחרים. זה לביקור. בסדר גמור. הזכרת במילה, והדרמה היא נשמעת לי גדולה מאוד, הקטלוג הולך לצאת מחיינו. הוא עוד רגע... הקטלוג לא כבר יצא מחיינו. אני לא יודעת אם אני אומרת את זה בקול עצוב מספיק. הוא היה שם 70 שנה. ליווה כל אוגוסט, בעצם יצא בכל העולם. 220 מיליון עותקים, מספר בפני עצמו די, די גדול. הקדול, אגב, אגב, מודפס באיטליה. זה איכשהו תמיד איזה breaking news, תמיד חושבים שזה במקום כזה סין וזה, לא, הוא מודפס באיטליה, באירופה. אבל הוא בעצם מודפס לכל העולם לכל באותו לכל העולם באותו מקום, מקום כן. באותו פורמט, לפעמים השער משתנה, ממש במקרים קיצוניים. פחות או יותר זה אותו קטולוג שתיתקלי בו בכל העולם. רק סממני דת שהם יכולים להפריע מאיזושהי סיבה, לא יהיו בו. זה השוני היחידי, כי הם מאוד מכבדים את המקומיות ה... שלך בעצם. כן. בכלל באיקאה יש אה, כבוד מאוד לאיך שהמדינה מתנהלת ולערכים שלה ולהסתכלות שלה, הם מאוד מאוד מכבדים, ומאוד חשוב להם ההסתכלות הכוללת, זה for the many. המותג הזה הוא לכולם, הוא מונגש לכולם, הוא צריך להיות מונגש לכולם, אסור, אסור. לי כשיווק, לדבר רק על פלח אחד באוכלוסייה, אני תמיד אדבר על כולם. מכאן החוזקה המאוד מאוד גדולה שלו. ההחלטה, נגיד, לקבור את הקטלוג, זה לא יפה, אבל זה ככה. לא, היה משהו מרגש, את בטח יודעת את זה, בלקבל פעם בשנה בתיבת הדואר. אז אני, ברשותך, אחלק את זה לשני חלקים. כן. יש את הרגע שאתה מקבל את הקטלוג, רקע רומנטי, מישהו חשב עליי, זה מחכה לי בתיבת הדואר, זה לא חשבון וזה לא הודעה מהבנק הפעם, אלא משהו שבאמת, כיף לי. מוציאים את זה מתיבת הדואר, מהללים בו קצת, עולים הביתה. הרוב המוחלט, אחרי שבוע, שבועיים, לא ידע איפה הקטלוג נמצא, ויש כאלו שישימו אותו בשירותים. <laughs> אנשי השירותים, שם הקטלוג שורד הרבה זמן. כל השאר, שבעצם תפקידו המקורי של הקטלוג זה להכין אותך לביקור בחנות, בעצם לא יכין אותך אם את לא יודעת איפה הוא נמצא. ובאופן טבעי, ואני מניחה שכל מי ששומע אותנו היום, זה מה שהוא עושה, ניגש לאתר, לאתר של איקאה, ומתחיל לגלוש, ומייצר לעצמו איזושהי רשימת קניות, הוא מקבל השראה, ושם זה בעצם נמצא היום. וגם האנשים מאיקאה הבינו שגם אייקון כל כך גדול, כמו הקטלוג, אם הוא מצד אחד איבד את תפקידו המרכזי הזה, להכין אותך לביקור, ומצד שני מייצר אה, פגיעה באיכות הסביבה, כי חלק מזה ה-sustainability, להיות uh, בהרמוניה עם הסביבה. Uh, זה, זה לא יושב עם הערכים של איקאה, אז צריך לדעת גם להיפרד ולהמשיך הלאה. זאת אומרת, כמו שנפרדו מהנורות המזהמות, נכון. או מהבטריות החד פעמיות uh, לטובת נטענות, נכון. באיקאה החליטו גם הח, החלטה ערכית, היא לא רק uh, צרכנית, mm -hmm. היא הרבה יותר ערכית מכל דבר אחר, זה נכון, uh, אבל... עם זעקות השבר והספנים, יש לנו כמה ספנים מאוד מאוד אדוקים של הקטלוג. אנחנו רואים שבאמת רוב האנשים נכנסים לאתר, אוספים שם מידע, יש שם הרבה מאוד השראה, מקבלים את זה שמה, וכמו כולנו, הדיגיטל הוא בכף ידינו. כן, טוב, אם יש משהו שלמדנו בזמן הקורונה זה את זה, שאפשר היום, באמצעות הדיגיטל, להגיע רחוק מאוד. להגיע רחוק ולהיות שם בכל מקום, בכל רגע נתון, נכון? אפשר uh, לשאול, ואני לא יודעת אם יש לזה עדיין תשובה, אבל מה בעינייך האתגר, כי חלפו 20 שנה של איקאה בישראל. התחלתי, התחלנו מזה שמדובר בשם שהוא על שפתי כולם כמעט, בטח כשאנחנו צריכים וצריכות משהו. מה האתגר, לנגיד השלוש שנים הקרובות, החמש שנים הקרובות, דווקא לא מבחינת הייצור, זה אני מבינה שמתקתק ועובד יפה, בוחנים מה אני צריכה כל פעם וממציאים את זה מחדש, אבל אני מניחה שלהישאר מספר אחת, או לפחות בטופ, זה לא פשוט. זה לא פשוט. להישאר מספר אחת זה, לא, זה לא פשוט אף פעם. אגב, אנחנו לא מגדירים את זה כמספר אחת, כי אנחנו מסתכלים על איקאה עם הקטגוריות שלה. יש לנו המון קטגוריות. אם זה חדרי שיניים, אם זה חדרי מגורים, אם זה חדרי ילדים, אם זה כלי בית, ובכל אחת מהקטגוריות בעצם התפקיד שלי כשיווק הוא להישאר מספר אחת. זה לא כאיקאה כללי, נכון שאם את מגיעה לווואן סטופ שופ הזאת, איקאה נותנת לך באמת אלטרנטיבה שאין באף מקום אחר. אבל בכל אחת מהן יש לנו תחרות, ותחרות מאוד מאוד קשוחה, זה נראה כאילו הכל אנחנו עושים בהליכה, ו... שותים לנו אספרסו ובינתיים זה קורה, זה לא, זו השלווה השוודית. זה שלווה, <laughs> זו מערכת מאוד מאוד מורכבת, עם הרבה מאוד רגעים לא פשוטים. אנחנו תלויים בשרשרת אספקה מעשרות מדינות, את תוכל לקבל שהפריט שלך, מיטה, יכול להגיע משלושה שלושה מקומות שונים בעולם. הבסיס המיטה יהיה מספרד, והלדות הקרשים יהיו מ... הודו והמזרן יהיה מאיטליה ואת שלושתם צריך שיגיעו באותו רגע לחנות כדי שאת תוכלי לקנות את המיטה בשלמותה. אז זו מערכת מאוד מאוד מורכבת. מבחינת האתגרים יש לנו קטגוריות שאנחנו רוצים להיות הרבה יותר דומיננטיים בהם. כבר התחלנו את העבודות והזכרתי את המטבחים, המטבחים זה משהו שיפרוץ קדימה הרבה יותר. באיקאה בכלל בעולם יש איזו הסתכלות כזאת שאיקאה היא פתרון לאנשים צעירים במטבחים, למשפחות צעירות. לאט לאט המגמה הזאת משתנה, ומבינים שזה מטבח, קודם כל, פעם חשבו שמטבח זה משהו ל-30 שנה, 40 שנה, אני עושה פעם בחיים, מתי אני אחליף מטבח, אז אני רוצה לבשר לכם, אני אחליפי מטבח כל 12 שנים. זו האמת. את לא מציעה לנו, את אומרת, על פי סקר כן. שוק, מתברר שזה מה אל שקורה. אלה העובדות. כן. 12, אתם לא מתחתנים במטבח, הוא לא מלווה אתכם כל החיים. בואי, גם כשאנחנו מתחתנים עם מישהו אחרי 12 שנה, יש מתי שזה ייגמר. כמו בהרבה דברים אחרים, <laughs> זה גם בסדר <laughs> להיפרד מדי פעם, ולחדש ולרענן. ואנשים יותר ויותר עושים את זה, בכלל, המודעות לעיצוב, אנחנו רואים באיקאה את האבולוציה שעבר הצרכן הישראלי, מצרכן מאוד מאוד שמרן. שהגיע ורצה בערך אותו דבר ולא רצה לסטות ימינה ושמאלה, היום התחום הזה הוא, הוא בקפיצות מטורפות. אני לא מדברת בכלל על כל עניין עיצוב הפנים ואנשי המקצוע שיש היום ברמת עיצוב הפנים, שמגיעים עם הלקוחות לחנות ועושים איתם סיבוב. פעם דירת חמישה חדרים, אומרים, מה אני צריך מעצב? אני הולכת, קנה לי ספה, יקנה שטיח, יושבים תמונה והכל סבבה. זה לא עובד היום ככה. היום אתה מתאים בדיוק את גוון הקיר לשטיח. למסגרת של התמונה, לתיאורה הנכונה. אנחנו מדינה גם שחיה חלל ציבורי משותף. להבדיל מהדירות באירופה ובארצות הברית, המטבח והסלון אצלנו לעולם מחוברים. זה חלל אחד. כלומר, כל מי שיושב בסלון רואה את המטבח. המטבח זה המקום שאתה הכי משוויץ בו בבית. אז הוא צריך להיות עם האי הנכון, עם החזית הנכונה, שידבר נכון עם הספות בסלון. לא פשוט. לא ו... פשוט הסיפור הזה, <laughs> וזה, וזה מה שצריך להשקיע בו עכשיו אולי, או את צריכה להשקיע את האנרגיה אה, כדי שאנחנו נבין. <laughs> אני חושבת שהאתגר הכי אה, גדול היום זה מצד אחד לייצר עוד חללי אחסון, אנחנו הולכים וצוברים וצוברים אה, רכוש וקשה לנו להיפרד ממנו. אני יודעת. יש על זה הרבה תיאוריות פסיכולוגיות, אבל בינתיים קשה לאנשים להיפרד ממנו, אז צריך המון פתרונות, כי הדירות, בסוף השטח שלהם הוא שטח נתון, אי אפשר להגדיל אותם. ומצד שני יש קטגוריות כמו מטבחים וארונות אמבטיה ומזרנים, שאנחנו רוצים להיות שם הבחירה הראשונה, אנחנו בדרך לשם, זה הולך ומתחזק כל הזמן. יש המון עניין, היה פעם תודעתי של איכות, וגם זה אנחנו רואים בסקרים שאנחנו עושים עם השנים, שאנשים יותר ויותר מאמינים באיכות של איקאה, כי הם פשוט חיים אותה. אין כמו חכם כבניסיון, כי אם התחלנו לפני 20 שנה, לאיש, הגדולה שלי היא בת 18 וחצי, לאיש פריטים מאיקאה שקניתי שהיא נולדה. Oh. ועברו לבת שאחריה והבת שאחריה. אז אני העדות החיה לדורביליטי של איקאה, הרהיטים האלה מחזיקים מעמד. אגב, יש מחקר של דן אריאלי, פרופ' דן אריאלי, שמדבר על אפקט איקאה, שאם אתה קונה רהיט, ובעצם אתה זה שמרכיב אותו, אתה מאוהב ברהיט. הוא שלך. אנחנו... השקעתי בו השקעתי זמן ונפש. נכון כן? שיש גם רגעים קשים, <laughs> שאז אתה רואה בורג ואתה אומר, נתנו פה אקסטרה בורג, די, <laughs> מה זה המיתוס שלו? הזה? <laughs> אני הרכבתי אילו דברים של איקאה, לא נשאר לי בורג שלא היה רשום כהלכה. אז, אז זהו, אין אקסטרה ברגים, אני רוצה רק uh, להעביר את הנקודה הזאת, מי ששאל לו ברגים בחוץ, משהו לא בסדר. <laughs> <laughs> תבדקו את עצמכם. אנחנו מכירים אנשים מאוד מאוד עמידים, שיכולים לאפשר לעצמם כל רעית שאפשר. הם הלכו עם הבת שלהם וקנו איזה ספרייה לחדר, והרכיבו את זה עם הבת שלהם ביחד. וכשעושים סיור בבית, הם הכל נורא יפה וכל זה, הם אומרים, אבל את זה אני הרכבתי. <laughs> ועל זה דן אריאלי, דן אריאלי מדבר, שהוא אומר, האפקט הזה, אפקט איקאה, שאתה מרכיב משהו שלך, אתה מאוהב בו ואתה קשור אליו הרבה יותר מאשר רעית שרק קנית. תמיד נכון, תמיד נכון שבעבודת כפיים אנחנו מרגישים קשורים יותר, מתברר שזה נכון גם לרהיטים שלנו, מי ידע. טוב, אני מסיימת תמיד את הפרקים האלה, את השיחות האלה. את אדם שנמצא באיקאה, אמרת בייבי איקאה רק שמונה שנים, אבל מצד שני, יום-יום סביב הפריטים האלה, שאנחנו קשה, רק... קשה, קשה לא לו לקנות כל הזמן, אני מודה. זה נכון. אני, את מבינה, אנחנו באים uh, כמבקרים ומבקרות רק פעם, פעם, פעמיים, שלוש בשנה, זה ממש הגזמה. אני חייבת להגיד איזה משהו קטן על זה, כן. כל uh, אפריל, באפריל מגיע סבב המוצרים החדש הגדול ביותר. מגיע לאורך השנה, אבל באפריל באמת זה איזה בוסט. ואז פורקים את המכולות ושמים בחנות, ואנחנו יורדים למטה לחנות לראות, וכל פעם מחדש ההתרגשות. מפריט חדש שמגיע, מעיצוב חדש, מזה שחשבו על הדברים בצורה מסוימת. זה מרגש אותנו ברמה שאני לפעמים אומרת לעצמי, איך אנחנו, כאילו, זה, זה סיפור אהבה, אתה <laughs> פשוט רואה וזה נוצצות העיניים. עכשיו אני אומרת, מילא אני רק שמונה שנים, אני אומרת על הקולגות שלי שהם עשרים שנה שם, והם והן והם יכולים, פשוט דמעות בעיניים מרוב העושר של הפריטים החדשים שהגיעו. מה פריט האיקאה החביב עלייך? איזה הוא... עכשיו, אני לא... זו לא חתונה קתולית. את לא חייבת שזאת תהיה אותה תשובה כמו לפני שנה ובשנה הבאה. מה עכשיו הכי קוסם לך? תראי, כמו שאת מניחה, הבית שלי שזור בפרטי איקאה. מן הסתם. הרבה לפני גם התקופה שעבדתי שם, הזכרתי את הבת שלי שמעל 18, ואני חושבת שכמו הרבה אנשים אחרים, שראית מלווה אותך תקופה ארוכה, הוא חלק מהחיים שלך, ויש לך המון רגעים שהם בכלל לא קשורים לפונקציונליות שלו, זה רגשי לחלוטין. זה תלוי באיזה תחנות בחיים הוא פגש אותך, הראית הזה. אבל כרגע, אם אני אגיד את הראית האהוב עליי ביותר, זה המיטה והמזרן שלי <laughs> בחדר שינה, שבאמת, כאילו, אני שינה מושלם עליהם, ויש לנו הרבה מאוד בדיחות על מזרנים אחרים, שכאילו אומרים, הם צריכים להיות אורתופדים, הם צריכים להיות זה וזה, ובסוף אומרים, מזרן צריך שיהיה לך נוח. זהו. זה היה מסע מפרך למצוא אותו? את מתארת פה... אני חייבת להגיד שעד שקניתי אותו, לא ישנתי כל כך טוב. מי שיש לי את המזרן הזה ואת המיטה הזאת, יש שם איזה קסם שאני מגיעה, מגיעים בערב הביתה, ישנים מדהים. יותר מזה, לא צריך. מזרן איקאה על מיטת איקאה, וזהו, זה הכל שצריך בשביל שינה טובה ללילה, אני מבינה. נכון, קניתי, אין, אין בעיה. כמובן שזה מתיישב היטב. עם זה שבכל מקום בבית, תרגישי בבית. <laughs> זה העניין. <laughs> הבית והעבודה. <laughs> <laughs> אפרת צורס, המנכ"לית שיווק ואסטרטגיה של איקאה ישראל, תודה. תודה לך. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.